אומר, והרב, קוראים לו? יוסף מאיר ברנשטיין, אומר כאן, היה פעם יהודי שכבר שעה לפני 9 בערב השתגע כמעט, הלוך ושוב, חוזר, מה יש? הוא קנה היום היה הגרלה של הלוטו, והוא רוצה לדעת את התוצאות, אבל רק ב9 מפרסמים, והוא כבר משתגע. סוף כל סוף, דקה ל9, זהו. כבר ניגש ליד הטלפון, הכין את הכל, ועם העט והנייר, ו9 בדיוק, טח! הוא מתחיל לשמוע את התוצאות, מספר ראשון, וואי! שני, וואו! שלישי! עכשיו, כבר לא משנה מה יהיה אחר כך, 3 מספרים אמיתיים, זה כבר הרבה כסף. הרביעי! בסוף יצא שכל המספרים הצליחו לו. הבן אדם מתיישב, קודם כל ברוך דתוי והמיטיב, ישר מתחיל לחשבן כמה יעלה לו המיסים על זה, כמה יישאר לו, המייסר זה ולמי הוא יחלק, לא לכל אחד ייתן להיכנס הביתה, זה לא... אבל אלה שיבואו לבקש, שישירו מכתב, הוא יחשוב על זה וכו' וכו'. אז אומר הרב יוסף מאיר ברנשטיין, אנחנו בסוף הפרשה קוראים על זה שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. אתה שלי, אבל הוא לא, זאת אומרת ישמעאל, רק יצחק. וגם יצחק, זה לא כל יצחק, זה רק יעקב. אומר יהודי עומד, אומר ברוך אתה השם אלוקינו. אלוקי אבותינו. אלוקי אברהם! וואו, המספר הראשון שלי. טוב, אבל זה יש גם מאחרים. יצחק! הלך לי! יעקב גם! אני המאושר. הוא אומר, מתי פעם האחרונה חשבת שזכית בלוטו כשאמרת את זה? הלך לך כל המספרים. גם אתה נכד של אברהם, גם יצחק וגם יעקב, הלך לך.